ערב טוב לכולם. אנחנו נדבר היום על פרשת קדושים, אף על פי שבארץ ישראל כבר קראו את פרשת קדושים, פה בגלות יקראו אותה בשבת הקרבה עלינו לטובה. הסיבה שיש הבדל בין הפרשה בגלות לבין הארץ, בגלל שפה השמיני של פסח, כיוון שיש יומיים יום טוב, השביעי של פסח זה יומיים, רצוף. אז היום השני נפל על שבת, אז ממילא קראנו את הקריאה של החג, של שביעי של פסח, שזה נקרא שמיני, ביום טוב שני של גלויות. בארץ זה כבר הייתה שבת רגילה, החג נגמר, קראו את פרשת קדושים. זה ההסבר למה יש עכשיו חילוק בין הפרשיות. עוד מעט זה התכזז, שכאן יקראו שני פרשיות, ואז נדביק אותם. תמיד זה ככה, זה קורה הרבה במשך השנים. טוב, יש כאן פרשה מאוד מעניינת. למשל, עכשיו נתתי שעתיים וחצי שיעור באנגלית, ורק כל השיעור היה רק על הפסוק הראשון של הפרשה. תארו לכם כמה אפשר לדבר על הפרשה הזאת. שעתיים וחצי, רק על הפסוק, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל, ואמרת עליהם, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם. זהו, רק על הפסוק הזה, שעתיים וחצי היה לנו מה לדבר, ועוד היה הרבה עוד מה להוסיף, אבל אתם יודעים, עד שהרצון חושק, הזמן עושק. בכל אופן, שמעו טוב. יש שאלה מעניינת מאוד. אנשים חושבים שמה זה בן אדם קדוש? זה הרבנים. זה מה זה נוגע אליי, כבוד הרב? אני ישראלי פשוט, אני בקושי דתי, נאבק כל יום עם החיי יום יום, אחד נהג מסעית, אחד סבל, אחד נהג מונית, אחד, אני יודע מה, רופא, כל אחד והעיסוק שלו. אני במצב שלי, אני יכול להיות קדוש, כבוד הרב. קדוש זה רק אחד ששם על עצמו גלימה, הוא יושב בתוך איזה בית, בתוך איזה חדר, הרבה שנים עם הספרים, מקווה כל יום, שומר על העיניים. אלה אנשים קדושים. מה לי ולזה עכשיו? ככה אנשים חושבים. מה זה קדוש? קדוש זה הרב קוק מטבריה. הוא קדוש, עזוב אותי כבוד הרב, זה לא בשבילי להיות קדוש. מה אתה מדבר איתי על... יש את הרב עדס בכותל, יש את הרב קוק בטבריה, יש עוד כמה קדושים שנחבאים אל הכלים יותר, ואלה קדושים. מה לי עכשיו להיות קדוש? ככה רוב העם חושב. אני לא מדבר על חילונים, אני מדבר על אנשים ששומרים מצוות. מה אני אעשה שיש לנו פסוק בתורה, קדושים תהיו, מי זה תהיו? כל עם ישראל. ולמה? כי קדוש אני. איציק, אבי, משה, אבנר, שרה, רחל, לא יודע, כל מי שהולך ברחוב, תל אביב, בת ים, חולון, לא יודע מה, חיפה. כל יהודי בעולם, באירופה, בארצות הברית, בארצות ערב, איפה שלא יהיה יהודים. יש להם חיוב בכל דור ודור להיות קדושים. זה פסוק בתורה. אם התורה הייתה מדברת על נשיאי העדה, למשל יש נשיאי העדה, אז התורה אמרה נשיאי העדה. שרצו לשלוח מרגלים, אמרו תבחר את הטובים ביותר. שרצו כל מיני דברים, 70 זקנים. מה, יכולים לקחת 70 איש לעזור למשה רבנו, סתם אנשים מהרחוב? מה פתאום? אלא רק אנשים גדולים, רציניים, גדולים בתורה, בעלי מעמד, יחוס וכו'. אז משה בחר אותם אחד אחד. סתם בן אדם לא יכול לשבת בסנהדרין, משה ועוד 70 זקנים. כן, זה ברור, כן? אבל ממילא יש טעות שהיא מאוד מאוד נפוצה. אם תבוא ותגיד לאדם, ג'ינס, חורים, סנדלים, עגיל בגבה, תגיד לו, איציק, למה אתה לא קדוש? הוא מתחיל לצחוק עליך רבע שעה. אני קדוש? אני הדבר הכי רחוק מקדוש. מה אתה בא אליי בכלל עם שאלה כזאת? תשאל אותי למה אני לא אוכל כשר, אני מבין. תשאל אותי למה לא הנחתי תפילין 30 שנה מעבר המצווה, שגם אז עשיתי את זה בשביל התמונות. אז אני מבין. מה אתה שואל אותי על קדוש? מה, אני נראה לך הבבא סאלי? ככה הוא יגיד, לא? אבל שוב, בתורה מה כתוב? כל יהודי חייב להיות קדוש. לפני שמסבירים מה כתוב כאן, תודה, לפני שמסבירים, מי יכול להסביר לי מה פירוש המילה קדוש? בואו, לפני שאתם מסבירים, אני אגיד לכם מה הדעה הרווחת. אם עכשיו תעצור 100 איש
דתיים, לא חילונים, דתיים או חרדים, איך שאתה רוצה תקרא להם, בני ברק, ירושלים, רמת בית שמש, לא משנה איפה, נתיבות, תעצור חרדים, תשאל אותם, תגיד לי בבקשה אדוני, מה ההגדרה של המילה קדוש? מידות טובות. מה יגידו לך? עכשיו תבוא, תשאל 100 דתיים, כיפה, זקן, ברחוב הולכים, תגיד לי אדוני בבקשה, מה פירוש המילה קדוש? שמירת שמיים. שומר על עצמו. אז מה יגידו? שמירת, יגידו יראת שמיים, שומר על עצמו, whatever that means. מה עוד? מה יגידו עוד? שומר תורה ומצוות, מה? שומר תורה ומצוות. עבד השם. הוא יגיד יחוס. עבד השם. מה עוד יגידו? עבד השם. נו, מה פירוש המילה? אף אחד מכן עדיין לא אמר את התשובה. אנחנו מדגדגים אבל, לא? אתם הולכים מסביב, סחור סחור. רוב האנשים אולי לא יגידו, אבל שמגדירים את ה... שבעיניהם הם רוצים לתאר מה זה קדוש, הם מתארים אחד עם איזה גלביה, זקן לבן ככה מרשים, ארוך, איזה תרבוש, או איזה כובע, ככה עם ככה עם עיניים, וככה משחק בזקנו, עושה פרצופים, עושה ככה, מסתכל לך על המצח, תזוז רגע, תרים את הבלורית, עושה ככה וזה... עושה כל מיני עניינים, שמה מטבעות, ייחודים, תיקונים, כל מיני דברים כאלה, זה קדוש. נכון? ככה יגידו. מה אני אעשה שאם תלך לעולם של הישמעאלים, של הערבים וכו', מה אני אעשה שחצי מהם לפחות יש להם גם זקנים ותרבושים וגלביות? כל המחבלים של אייסיס, איך הם מתלבשים? ראיתם אותם עם הערובים, איך הם מסתובבים שם במדבריות? גלימות, זקנים. מה אני אעשה שנלך להודו, יש לך שם מיליוני עובדי אלילים שמשתחווים לפסלים ולכל מיני פרות ולכל מיני שאר יצורים, ויש להם זקנים ותרבושים ולבוש לבן ויושבים בישיבה מזרחית ועושים לך כל מיני פרצופים, ואחרי דקה משתחווים לפרה. אז רואים שהמראה החיצוני הוא לא בדיוק מראה על קדושה, כן? דבר נוסף, בתורה כתוב שבא מלאך לצללפונית. שמעתם עליה? צללפונית. מי זאת הייתה? אשתו של מנוח. מי הם היו? ההורים של שמשון. מי היה שמשון? גיבור. שמשון הגיבור. מה היה גיבור בו? שערות. הוא היה מרים משקולות 700 קילו, ככה 1,000 פעם. רציתי לראות שאתם ערים. חס ושלום, זה נקרא גיבור? שטויות זה. זה נביא. הוא בכלל היה נמוך וצולע. צולע היה. בכלל לא היה מה שאתם חושבים, הוא הרמבו הזה מהסרטים, כל יד שלו כמו של רגל של פיל. לא היה מה שחושבים, זה בסרטים, עשו אותו עם שרירים, עם קוקו ככה, עם סרט פה במצח, עם שני מכונות יריעה. היה לו שער ארוך, כן. שער ארוך, תכף נראה. זה לא תומה שער ארוך? לא אם אתה נזיר. אז היה נהוג שאנשים היו מקבלים על עצמם נזירות, אז באמת היה אסור להם לגלח את שער אותם. אז הוא היה, אם אמא שלו הייתה הכרה, כמו כל אמותינו הקדושות, כולם עברו הכרות, זה מעניין מאוד, כי הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתן של צדיקות, ובא המלאך בדמות של איש, בא לאימא שלו צללפונית, ובישר לה שהולך להיות לבן בקרוב. כשבעלה חזר, היא אמרה, היה כאן איש האלוקים. שואלת הגמרא, איך היא ידעה שזה איש האלוקים? מה, כל אדם שיש לו עכשיו בא, עושה ככה, אומר איזה משהו, מאיפה אתה יודע שזה איש האלוקים? מזה שהגמרא שאלה כזו שאלה, מדייק חכם בן ציון אבא שאול, הגאון הגדול, זצ"ל, מדייק שמכאן ראיה שהמראה החיצוני של האדם לא בהכרח מעיד על מי הוא. לא בהכרח. לפעמים זה באמת מעיד שהאדם הזה פרוש ודתי וחרדי וצדיק וכו', ולפעמים זה יכול להיות הפוך בדיוק. למשל, במירון ישב איזה 1-20 שנה ועשה קופות. כל יום היה לו צנצנת, שמו לו שם הרבה כסף, כל מי שבא אליו לייעוץ,
אמר לו, תקרא תהילים, תתפלל מעומק הלב, תקפיד בשבת, תקפיד מאוד בכשרות, כל מיני עצות טובות אמר לו. כעבור 20 שנה התברר שהבן אדם הזה בכלל גוי, ישמעאלי, ערבי. תפסו שזה בכלל לא יהודי. קל וחומר לא רב, כן? אז אמרו לו, תגיד, מילא אתה רמאי ונוחל ואוספת פה מיליונים עד היום מתמינים, אבל אתה נתת להם עצות של רב. נתת להם באמת עצות טובות. תניח תפילין, תקרא תהילים, שמור שבת. אז הוא אומר להם, מטומטמים שכמותכם. מה רציתם שאני אגיד להם? בוא איתי למכה? בוא איתי למסגד? בוא, תצטרף לחמאס? יתבח אל יהוד? מה רציתי שאני אגיד להם? אמרתי להם מה שצריך להגיד להם כדי שישימו כסף בקופה. הבנתם? זה בערך הסיפור הזה של הבבות שפשטו בכל פינה בעולם. פעם הבבות היה להם מזל שהיה את החילונים. היום הבבות זה לא כבר חילונים, זה כבר חצי מהחרדים כבר. הבבות זה חצי מהחילונים, מהחרדים. מי היום לא הולך לבבות? רק מי שהוא בן תורה. מי שלא בן תורה, הבעיה הכי קטנה שיש לו, אתה יכול לסדר לי פגישה עם הבבא ההוא והבבא הזה והבבא ההוא והבבא ההיא וכו', ויש כאלה כבר מורים רוחניים, קוראים בקלפים, קוראים בקפה, ייעוץ רוחני מעירית, עירית משנקין, ייעוץ רוחני, לא יודעת לקרוא רש"י, בחיים שלה לא פתחה ספר, יצאה מהאוניברסיטה, ייעוץ רוחני, מעניין, אני מאוד סקרן לשמוע איזה ייעוץ בדיוק היא נותנת לאותם תמימים שוטים בתת, שהולכים לבזבז את הכסף שלהם על כל מיני כאלה ארכי פרכי. טוב, נחזור לעניין. שימו לב מה כתוב במדרש, תתעלפו. שמעו טוב אבל. שמעו טוב. במדרש, ויקרא רבא, אחד המדרשים החשובים ביותר, אם לא החשוב ביותר, זה מדרש רבא. על כל התורה, על שיר השירים, טוב. מה אומר מדרש רבא על ויקרא חף ד' על הפסוק, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל הדת בני ישראל, ואמרת להם, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם, אתם קדושים בגלל שאני קדוש. שימו לב, המדרש מפרש את זה לגמרי הפוך ממה שאנחנו מבינים. אומר, תלמוד לומר, יכול כמוני, המדרש שואל, יכול כמוני, המדרש אומר, מה זה קדושים תהיו כי קדוש אני, מה אני, בן אדם יכול להגיע לקדושה של השם? מי הטיפש שחושב כזה דבר? אדם ילוד אישה, יצא מאישה, מרחם של אישה, כל הגוף שלו מגבלות, מגבלות בזיכרון, מגבלות בכוח, מגבלות בשכל, כל כך הרבה פגמים יש באדם, הוא יכול להגיע לרמת קדושה של השם? השם יש לו יצר הרע? אדם מלא בתאוות, ביצר הרע. אדם זה 50% בהמה, 50% השם. נשמה אלוקית שבראת בי, אתה נפחת, אתה יצרת, אתה עברת וכו', כל מה שאומרים בתפילות. זאת אומרת, אני חצי אלוקים, חצי בהמה. איזה שילוב קיצוני. להכניס גוף בהמי עם נשמה אלוקית ולשים אותם 80 שנה ביחד. אומר המדרש, יכול כמוני? מה זה אתה? זה כמו עכשיו, מר עולם, מר עולם, איך קראו לו זה, השוורצנגר הזה, שהיה מרים משקולות, פעם היה מר עולם. כל היום מרים 300, 500 קילו, מפמפם וזה, נגיד שנולד לו איזה תינוק, עכשיו הוא בן 4, בוא אומר לו, ג'ון! הכניס לו סתירה, בוא הנה לפה, טמבל. יס, דדי, תרים! עושה ככה, ילד, לא, הכניס לו עוד סתירה, תרים! מר עולם תהיה כי אני מר עולם. יבוא איזה פסיכולוג, יגיד לו, אדוני, אתה חייב מהר מחר לבוא לייעוץ, הנה הכרטיס שלי. תבוא מהר לייעוץ, הנה בבקשה. תבוא מהר לייעוץ. למה ייעוץ? אתה לא נורמלי. מה אתה אומר לילד בן 4, תהיה מר עולם כי אני מר עולם? מה, אתה מצפה ממנו שיהיה כמוך? אז מה הולך פה? מה, השם בא אומר לנו, אתם תהיו קדושים כי אני קדוש? איך זה יכול להיות? אז המדרש שואל את השאלה הזאת, המדרש אומר, יכול כמוני? תלמוד לומר כי קדוש אני. מה? תכף תראו משהו מדהים. קדושתי למעלה מקדושתכם. נו, אם יש מישהו שלא יודע את זה, בשביל זה צריך מדרש?
זה כל פלגמט יודע את זה, מה? מי לא יודע שהשם יותר קדוש מבני אדם? מי? קח את רבי שמעון בר יוחאי, הקדוש העליון. הוא מתקרב להשם? אפשר להתקרב להשם בקדושה? תשמעו טוב, רבותיי, תראו מה השם אומר כאן, זה מפחיד, מפחיד, ממש מפחיד. תדעו לכם, שקדושתי למעלה, הקדושה שלי בעולמות העליונים, כל הקדושה שלי למעלה הוא רק מקדושתכם. את כל הקדושה שלי אני מקבל רק מכם, אתם הבנים שלי פה בארץ. עכשיו לכאורה בשמיעה ראשונה, בשמיעה ראשונה מה היינו מבינים? שכתב חס ושלום, מי שכתב את זה, זה כופר בהשם. בשמיעה ראשונה, לא להיבהל, כן? לכאורה, לכאורה. מה זה? זה כפירה להגיד כזה דבר. בן אדם יכול לתת לקדוש ברוך הוא כוח? יכול לעשות אותו קדוש? איך האדם השפל בן אישה, ילוד אישה, כן? איך הוא יכול בדיוק לתת לקדוש ברוך הוא כוח? מי יכול להסביר לי את זה? לפי המעשים שלו, הקדוש ברוך הוא גאה במעשים שלו. אבל מה זה שייך לקדושה? תגיד שהוא משמח את השם, תגיד שהשם גאה בו, אבל מה שייך? מה שייך עכשיו? אני קדוש בזכות שאתם קדושים. אם אתם קדושים, במילים אחרות זה נוסחה מתמטית. ככל שאיציק או אבי או משה יתקדשו יותר, כמה שהם עולים יותר במדרגות הקדושה, ככה השם עולה בזכותם. זאת אומרת, בלעדיהם חס ושלום, השם יהיה לו פחות קדושה, או שלא תהיה לו קדושה בכלל. ככה מובן מה המדרש. הייתכן כזה דבר? לפני שאני מתחיל קצת להיכנס לעומק של הדברים, אני רוצה להזכיר לכם שרק לפני שלושה שבועות, קראנו בליל הסדר, באגדה, אם יש כאן אגדה, אני יכול לקרוא לכם את זה משם, אם לא נגיד את זה בעל פה. קראנו בליל הסדר שיש קטע מהזוהר, כבר בפתיחה, ממש בשני דפים הראשונים, יש קטע מהזוהר, שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, ככה כתוב בזוהר, שבזמן שבני ישראל יושבים בבתיהם ומספרים בסיפור יציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא מכנס את כל פמליה של מעלה, כל המלאכים, ומביא אותם שיקשיבו איך בניו מקלסים ומשבחים אותו בכל העולם. ומתוך זה שאנחנו מדברים בשבח יציאת מצרים וכו', בזכות זה הקדוש ברוך הוא מתחזק ומקבל כוח בשמיים. ככה כתוב בזוהר. הקדוש ברוך הוא מתחזק בזכות זה שאנחנו משבחים אותו ומודים לו על סיפור יציאת מצרים, על הניסים שעשה לנו. אז יש לנו כאן שני דברים דומים. בהגדה אומרים שאנחנו, זה בזוהר, זוהר, זוהר הקדוש, שהשם מקבל את הכוח שלו מזה שאנחנו מכירים לו טובה ומשבחים אותו על יציאת מצרים, וכולם מכירים לו הכרת הטוב, בזכות זה הוא מקבל כוח. והוא מתעלה גם בעיני המלאכים. אשרי העם, כן? אשרי העם שככה לא, אשרי העם שהשם אלוקיו, אשריו של הקדוש ברוך הוא שיש לו עם כזה, מי כעמך ישראל וכולי, יש על זה פסוקים. וכאן מה כתוב? שם דיברו על כוח, פה מדברים על קדושה. שהקדושה שלי, הכל באה ממכם. לפני שננסה להבין דבר שקצת קשה להבין אותו, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, תגידו לי בבקשה מה פירוש המילה קדוש, כי אם לא נבין מה פירוש המילה קדוש, לעולם לא נבין מה שכתוב כאן. זה בזה תלוי, הבה תליה. רק אחרי שנבין מה זה קדוש, נבין מה המדרש אומר. מה פירוש המילה קדוש? בן אדם שולט על הגוף, המוח שולט. מתגבר על התאוות? כן, וגם שולט על היצר, שולט. אני יכול להראות לך אנשים שעזבו את הארץ, הלכו לכל מיני מקומות, טיבט, לדלי למה, כל מיני מנזרים, השתלטו לגמרי על הגוף. לא דיברו שישה חודשים, לא אכלו, אכלו קצת מאוד, עשו כל מיני יוגות, התנזרו מיחסים, קמו מוקדמות בבוקר, בקושי ישנו, עבדו שם בערים, ממש ביטלו את כל תאוות החומר. ומה? אין רשעים יותר גדולים מהם בעולם.
הם 100% עובדי עבודה זרה, האידיאולוגיה שלהם רקובה, הם לא מאמינים בהשם, שום דבר. מאמינים בכוחות הזה ומגיה וכל מיני, יש להם כל מיני דברים. רייקי, שמייקי, כל מיני דברים שהם עשו שם. אבל תורה צוחקים עליך. שהם חוזרים לארץ, יבוא איזה חרדי, ידבר איתם, עושים מנו צחוק. רשעים גמורים והתגברו לגמרי על תאוות החומר. אלה בוודאי אי אפשר לקרוא להם קדושים, אתה מסכים איתי? כן. נמצא להתגבר על תאוות העולם החומרי לא הופך אותך קדוש. יש הרבה אנשים שהתגברו על תאוות החומר, אני הכרתי אחד כזה, רזה כמו מקל. 50 פעם בשעה הוא היה מרים את המכנסיים, מראש שזה היה נופל. עד שאמרתי לו, תשמע, תשים כאלה. זה לא ייפול יותר, כל רגע אתה מרים ככה את המכנסיים, לא נעים. גם אתה מדבר לפני קהל, כל רגע עושה ככה, מכניס את החולצה. דחליל, למה דחליל? לא אוכל, אין לו תאוות אוכל, תדבר על התאווה. הבנת? זה לא אומר שהוא קדוש. אותו אדם ודאי לא היה קדוש, אבל אני רק מראה לך שזה לא הופך את הבן אדם לקדוש. נו, מה זה קדוש, רבותיי? מה אתם אומרים? מתאר את הגוף. יכול להיות שהיה אדם קדוש בלי זקן או לא? מה אתם אומרים? כן, כן. יכול להיות אדם שיהיה קדוש והוא לא תלמיד חכם? לא יודע הרבה תורה, לא יודע גמרא, לא יודע, הוא לומד קצת הלכות בקיצור שולחן ארוך. מה אתם אומרים? יכול להיות אדם עם קרש 2 מטר שהוא קדוש או לא? מה אתם אומרים? לא. כן? לא, לא. תאווה של אוכל. לא. אה? מה אתם אומרים? לא. תאווה של אוכל. אז מה? לא שומר את עצמו. בואו אני אקרא לכם מה זה קדוש. שמעו טוב. שמעו טוב. מה פירוש הביטוי קדושה? מילה אחת. הבדלה. להיבדל ממשהו, ממה? קדושה זה היבדלות מההפך של קדושה, מחול, מאידיאולוגיה שהיא הפוך משל השם. במקרה שלנו, בעולם שאנחנו חיים בו, מה הופך אדם קדוש? שימו לב רבותיי, שימו לב טוב טוב. האם התורה אומרת שבשביל להיות קדוש אתה צריך לענות את עצמך? אסור לך לאכול, אתה צריך לצום כל יום, לעשות גלגולי שלג, ללכת על מסמרים, ללכת על גחלים, לסגור את עצמך באיזה מנזר, אני יודע מה, 3 שנים, ולא לדבר. האם זה מה שהופך אותך קדוש? אסור לך להתחתן, אסור לך לקיים יחסים עם אשתך, אסור לך שיהיה לך ילדים, אתה צריך להיות כמו כומר באיזה כנסייה, אסור להתחתן כי זה משוקץ, מה אתה תהיה עם אישה, מה אתה בהמה? אתה צריך להיות קדוש, מה זה? זה בושה להיות עם אישה, כן? מה זה לקיים יחסים כמו איזה בהמה? זה לא דבר אלוקי, מה? כן? זה כל זה, זה שטויות והמצאות של הנצרות ושל כתות אחרות שיש בעולם. אין באף מקום ביהדות כזאת דרישה, ודאי לא בתורה. התורה לא מצווה אדם לענות את עצמו במאכלים. תאכל טוב, תהיה בריא, תאכל בריא. שניצל, שניצל, אוף, אוף. בשר בשבת, גם בשר תאכל. לא כדאי לאכול הרבה בשר, כי כתוב שעץ הרע נכנס לאדם דרך הבשר. וגם היום, עם כל מה שקורה בארץ, כולם נגד כולם, מלחמת עולם על הבשרי, מה כשר, מה לא כשר, אנשים כבר קיבלו סחחורת. לא יודעים כבר היום על אף חתיכת בשר, מה כשר, מה לא, מרוב הלשון הרע של כל מיני אינטרסנטים שהוציאו שם רע לשוק הזה, במיוחד אותו אחד שהוא בעצמו פתח כשרות ופסל את כולם ובלבל את כל העם, שהכל עושה בשביל הכיס ובשביל הכבוד שלו. אז ממילא אלה המסכנים שאכלו מכשרויות טובות, גם נכנס להם פחד, כי סמכו עליו. לאט לאט מתברר כל התרמית שלו. אבל באופן כללי, בלי קשר, גם בלעדיו, היום יש בלגן גדול. למשל היום הרבנות הכריזה שהיא יוצאת בכשרות מהדרין חדשה, שלא טיפול מאף אחד מהבדצים. נמאס לרבנות שמכפישים אותה ומורידים אותה ואומרים שהאוכל שלהם לא מספיק כשר. הם רוצים להתחרות בכל הבדצים שמחמירים, להוכיח לעם שהם לא נופלים מהם בשום דבר. אז אני אומר, כיוון שיש כל כך הרבה ספקות בבשר ובעופות היום, מי שיכול להתנזר מזה כמה שיותר, טוב מאוד. מי שיש לו רב תלמיד חכם שבדק את אחד הכשרויות, אני לא חי בארץ לכן אני לא יכול להגיד מי טוב מי לא, אני לא מכיר. לא הייתי מעולם במשחטה בארץ, לא בדקתי אף שוחט בארץ,
לכן אני לא יודע. פה אני יודע מה, איזה מקומות טובים ודאי ואיזה מקומות ישלם ספק. אבל בארץ צריך מישהו מתוך הענף שיודע, שמבין בקשרויות, שבבשרים, בשחיתות, הוא הלך ובדק ויודע איפה מחמירים ואיפה בודקים את הסכינים וכל מה שצריך. אם יש לך תלמיד חכם כזה שאומר לך שהקשרות הזאת היא בסדר גמור, אתה יכול לסמוך עליו. תלמיד חכם ירא שמיים, מישהו שמוחזק לרב מובהק, והוא אומר לך שהקשרות הזאת בסדר, הוא אישית בדק אותם, אתה יכול לסמוך עליו. אם תגיע לשמיים, תוכל להגיד, שמחתי על דעת תורה של האדם הזה שהוחזק למבין גדול בקשרות. אני לא מבין בקשרות. כמו ששמחתי על דוקטור שנתן לי תרופה ויכולתי למות, שמחתי על החכם בבשר, אף על פי שיכול להיות שהוא הכשיל אותי במה שהוא אמר לי. אבל אני, איך אתם באים אליי בתלונות? מה, אני רופא? מה, אני שוחט? אני לא מבין. אני בתפילין, מה, אני סופר? אני בא לאחד שהוא מוחזק לאחד הסופרים הטובים בארץ, או אחד ההשגחות הכי מקפידות, אומר לו, תביא לי זוג תפילין מעודר ומזוזות מעודרים עם השגחה הכי טובה שיש, עם כל החומרות הרצויות. שילמתי גם תבין ותקילין, מחיר הכי גבוה שאפשר, ויצא חס ושלום פסול. מי יכול לבוא אליו בתלונות? אומנם מסכן את המצווה, את הרווח האמיתי של אותי בני וביניכם, אין לו. מציאות לא, הוא לא היה לו תפילין כשר. אבל יתנו לו על כל ההשתדלות, ועל זה שהוא בא כל יום, ועל הרצון הטוב, וגם הקדוש ברוך הוא דן אותו כאנוס. מה זה אנוס? אם הוא עשה את כל מה שצריך, לא התקמצן, לא כמו אלה, קונים מרצדס ב-100,000 דולר, שזה מגיע לתפילין, מנסים להתווכח על 50 דולר. יש הרבה כאלה. כן? אין משהו יותר זול, כבוד הרב. רק עכשיו הוא קנה איזה פסל מטופש, איזה שני עריות לשים בכניסה לווילה שלו. שני עריות, כל אחד 10,000 דולר שילם. מגיע לתפילין של הבר מצווה של הבן שלו, כבוד הרב, אני שמעתי ששם אפשר להשיג את זה ב-400. זה כמו אחד שמחפש ברופאים בדפי זהב. זה כמה לוקח לניתוח? זה 10,000. רגע, בוא נראה. זה לוקח 8,000. אז זה ישלח אותך לגיהנום אקספרס. מה? אתה מוכן כבר להיות שם? אתה כבר מוכן ליום הדין? לך תחסוך 2,000 דולר, כן? איי, רבותיי, רבותיי, תשמעו טוב. אז היהדות היא לא דוגלת בלענות את עצמך ולסבול וכו'. נכון, יש יום אחד בשנה שמצווה לסבול. יום כיפור. והיא ניתם את נפשותיכם, כתוב מפורש. לצום, להתנזר מיחסים, ללכת עם נעליים שאינה מאור. אסור לסוך את עצמך, אסור להתרחץ. אז זאת אומרת, אתה מענה את הגוף. יום אחד בשנה. אם היה ביהדות מצווה כל החיים לסבול, בשביל מה צריך את יום כיפור? כל החיים תתנזר ותסבול ואסור להתחתן ואסור אישה ואסור אוכל ואסור להתרחץ כמו ההודים האלה שמתרחצים באגם פעם בשנה. יש להם, יש איזה קט כזאת בהודו. פעם בשנה הם נכנסים לאיזה אגם שהאגם הזה יותר שחור מבוץ. שם הם מתרחצים פעם בשנה. אז מה, זה היהדות חס ושלום? כתוב שתלמיד חכם שיוצא לשוק עם קטם קטן על החולצה של שומני, קטם שומני, לא עלינו עד כדי כך מחמירים עליו בשמיים, שבאמת היה מגיע לו חס ושלום למות. לא הורגים אותו ואין הוצאה להורג על דבר כזה, אבל תדע שבשמיים הגיע לאדם כמוך חס ושלום לסיים את תפקידו בעולם. למה? אתה יוצא לרחוב עם קטם של שבע, אנשים מסתכלים עליך בתור אחד שמייצג את הקדוש ברוך הוא ואת הדת ואת התורה, ואתה הולך, מה שנקרא באנגלית סלופי, חולצה בחוץ, כתמים של זהה, שחור, לא כיבס את החולצה שבועיים, מיוחד בארץ שכל הזמן לח וחם וכו', והוא הולך ככה וכל הצווארון שלו שחור מפחם, הוא מוציא את הג'קט שלו מלא בלכלוך, הוא לא מתרחץ, גם כשהוא כבר מתרחץ את הבגדים הוא לא מחליף ולא מחבס, ולא שם אצלהם את הריח של, אני יודע מה, כל הסבוני כביסה האלה ש... שמנעימים את החיים של האדם, הם עושים חילול השם. העולם השתנה מאוד. פעם לא היה את המרקחי כביסה וכל הדברים האלה שהיום בתפנוקים של העולם, היום לעני הכי גדול יש את הדברים האלה. היום בן אדם עני, עם מה עושה כביסה? עם האלה של הדיטרג'נט הזה, של הזה, נכון? אז אתה רואה שאפילו עניים היום לא שוקלים בכלל להתקמצן על סבון כביסה. זה דבר, זה כמו אוכל. זה דברים שאם אתה לא עושה את זה, אנשים יסתכלו עליך כמוזר. במיוחד אם אתה דתי ואתה מייצג את הדת ורואים שאתה לא
מקפיד על ניקיון וסדר, אתה עושה שם רע לקדוש ברוך הוא. כי דרך העולם שאנשים משייכים אותך לקבוצה מסוימת, מי סובל מהקבוצה הזאת? הבוס. אם אתה עובד בחברה, אתה סוכן של חברה ותפסו אותך מרמה לקוח, את מי מיד מאשימים? את הסוכן? מה פתאום? לא מדברים על הסוכן בכלל. נציג של חברה פלונית, כך וכך עשה. חברה פלונית גונבת מלקוחותיה. מה? החברה לא אמרה לגנוב, זה הוא גנב. זה לא משנה. עכשיו כל החברה קיבלה שם רע. למה? בעל החברה, כבר באים אליו עכשיו עם רמקול. איך קוראים להם אלה? קולבוטק. אדוני, למה אתם רמאים? למה? מה רמאים? על מה אתה מדבר? עוד לא התעוררתי. מה קרה? אתם גנבים ואתם ככה, ואתם כל החברה שלכם רמאים. למה? מה קרה? דבר. אתם עושים ככה ועושים ככה, והוא מסכן, מה? הוא אף פעם לא אמר לפועלים ככה לעשות. אחד ששרח, הבאיש את השם של כולם. כמה צריכים להיזהר בזה, כן? מה הפירוש המילה קדוש? שימו לב, מובדל מכל השקר שיש בעולם. פעם, בימים של פעם, כולם היה ברור להם. יש שומרי מצוות, מה שנקרא חרדים, ויש חילונים. ואין באמצע. או שאתה עבד השם ירא שמיים, ואתה חי על פי חוקי התורה, ואתה עם כיפה וציצית ותפילות וקדושה, עוד לא היה אינטרנט. לא היה כל הצעצועים האלה שיש, כל הטלפונים. החרדים היו מנותקים לגמרי מהעולם החילוני. הם היו חיים בגטאות שלהם, באירופה או בכל מיני מקומות. ברוב המדינות כמעט כולם היו חרדים. למשל בתימן מעולם לא היה חילוני. אף פעם. מעל 2,000 שנה, אף פעם לא היה מחלל שבת בתימן. לא היה כזה דבר חילוני. היה אדם שהולך עושה עבירה פה ושם, אבל באופן כללי, כולם היו שומרי מצוות. גם באפגניסטן. אפגניסטן, עד איזה דור מסוים בפרס גם היה ככה, ובסוריה, ובהרבה מדינות. במקומות שהיו מה שנקרא חילוניים, היה הפרדה מלאה בינם לבין החרדים. לגמרי מלאה. מה שקרה היום, בגלל שיש את התקשורת, וכולם מקושרים, החילוניות תופחת לך בפנים כל שנייה בחיים שלך. אם אתה הולך ברחוב, שלטים בכל פינה. מדליק רדיו, חילונים. באת לאיזה בית של חבר, מישהו, טלוויזיה דלוקה. אתה הולך בזה, דוכני עיתונים. הדלקת לשמוע חדשות, גם מה שנחשב אתרים חרדיים, הכל בלוף. כולם רוצחים בדם קר, רוצחים כל יום יהודי חדש, שמים אותו בכותרות, מפרסמים עליו שבית משפט חילוני הרשיע אותו וחושדים בו שעשה ככה, עוד לפני שהוא הורשע בכלל, לפני שעד אחד דיבר נגדו, סתם חשד של איזה מישהו, רק התחילו לשאול שאלות בחקירה המשטרתית, כבר הרשיעו אותו בעיתון, כבר אלפי תגובות נגדו, מקללים אותו וכו'. סתם אני אתן לכם דוגמה, אני לא יודע למשל, מה הולך עכשיו עם דרי? עכשיו דרי הוא הסתבך בחקירות, אני לא יודע בדיוק על מה, אף אחד לא יודע לדעתי, אף אחד לא יודע, לא פרסמו את זה. רק הוא הסתבך על איזה משהו והתחילו לחקור אותו. היום שמעתי, אחרי שכבר שבוע, שבועיים דיברו על זה בלי סוף, שמעתי היום שהשופט שאחראי על החקירה אמר שהוא יכול להישאר שר הפנים. אני מבטיח לכם דבר אחד מההבנה הקטנה שלי, לא שאני איזה גאון בפוליטיקה, כן, אבל קצת הבנה יש לי, טיפה. אני מבטיח לכם שאם הוא היה חשוד, מה שכתבו עליו בעיתונים, שגנב מיליונים ומעל, כל מיני המצאות שהמציאו העיתונים, השופט שכבר היה, הביאו לו את החומר, והוא רואה שם יש ראיות מוצקות, היה אומר שהוא יכול להישאר שר בממשלה, ומיד היה אומר, אני ממליץ לו מיד להתפטר מתפקידו עד סיום החקירה, להשעות את עצמו, כי הרי אלה מחפשים דם, מחפשים דם. עוד פעם, אני לא יודע מה הולך שם, אולי בסוף ירשיעו אותו, אני לא יודע. אבל ההיגיון הפשוט שלי אומר שאם היה שם משהו רציני מאוד כמו שהיה כתוב בעיתונים, לא היה אומר השופט שהוא יכול להישאר שר הפנים. שר הפנים זה התפקיד השלישי בחשיבותו במדינה. יש ראש הממשלה, סליחה, הרביעי, יש ראש הממשלה, יש שר הביטחון, שר החוץ ושר הפנים. זה הרביעי בחשיבותו, זה אחד מארבעה אנשים הכי חזקים במדינה. הוא שולט בוויזות, הוא שולט במי ייכנס, בדרכונים, מי יהודי, מי לא יהודי, מי מותר לו להתחתן, מי אסור לו להתחתן, בגיורים, בבתי דין, הרבה דברים, זה כוח עצום. מה, זה יכול לתפוס בן אדם להכניס אותו לארץ.
יכול להכניס טרוריסט לארץ, תן לי $1,000,000 עכשיו, אני מסדר לך דרכון. זה מסוכן, אם זה בן אדם עם הרבה כוח, שר הפנים, זה לא צחוק. הבנתם? והשופט, אם היה מוצא עליו משהו, כבר היה מיד אומר לו, אפילו בשיחה הפרטית, שמע, עדיף, לפני שאני אפרסם את זה בעיתון, אני ממליץ לך להתפטר, למה יש נגדך ראיות בלי סוף, נקי לא תצא מזה. היה יכול לשלוח לו מסר, כדאי לך לבד להתפטר, פחות תתבזה, נכון? אז זה קצת, אני רק מביא לכם דוגמה מה זה התקשורת היום. שוחטים, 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 הרבה פעמים ההר הוליד עכבר, כלום לא היה בסוף. כל אחד הוסיף תגובות, אז מה אנחנו רואים מפה? בעולם של התקשורת ושל הפייסבוק ושל המדיה וכולם מקושרים עם כולם, התשתשו הגבולות בין החרדים לבין החילונים. במיוחד גם שיש לנו דור שהמון המון חזרו בתשובה. אומרים שמאות אלפים חזרו בתשובה. אז ממילא, הרבה מאלה שחזרו בתשובה נשארו חצי חילונים, רואים את זה. עדיין כדורגל, עדיין כל הדברים שהם רגילים אליהם, עדיין בלבוש. זאת אומרת, מתשתשים הגבולות בין העולם שומר המצוות לבין העולם החילוני. נהיה הרבה שהם חצי-חצי, כמו זיקית. הוא בא לישיבה, עכשיו הוא למדן. יוצא מהישיבה, מגיע לשכונה, חוזר לטלנובלות שלו ולכל ה... אני יודע מה שמרים שם בטלוויזיה, יש משחק של ביתר, הוא נוסע. אתמול היה בישיבה עד אחד בלילה, למחרת הוא במשחק, אני יודע, צועק, מקלל. זאת אומרת, עדיין לא התנתק מהעולם השקר. רגל פה, רגל שם. איך אמר המשורר? רגל פה, רגל שם. פעם אני לקחתי חבר שלי לאוטיסט, הבן של הרב, איך השם שלו היה? ליפשיץ, בבורו פארק. תלמיד חכם, היה לו מאות מאות ספרים בבית. הכל היה קרוע כמובן, הילד האוטיסט היה קורא את כל הספרים מהצד. אז אי אפשר לדעת איזה ספר יש לך בספרייה, כולם בז'. כי הוא קרא את הצד, כן? אז הילד האוטיסט, היו מתקשרים איתו. הוא היה אומר דברים, זה נשמה גבוהה. אז לקחתי חבר שלי אחד. יוון שהוא ידע שהוא בא לבית בבורו פארק של רב חשוב, הוא התלבש בהתאם. לבש חליפה שחורה, חולצה לבנה וכיפה שחורה גדולה. אבל הוא עובד פה בנדלן, הוא מסתובב באזורים של כל השחורים וכו', אז הוא שם כובע בייסבול, לובש ג'ינס, אז היה ביפרים. היה לו פה ביפר גדול, והיה לו כובע כזה, כן, בייסבול, והיה לובש רגיל, חולצות רגילות, כל מיני צבעים, סתם, התלבש כמו חילוני, רק עם כובע בייסבול. ציצית מתחת לבגדים, ועובד כאן. איכשהו נכנס לבית, האוטיסט פתח עליו במתקפה חסרת תקדים. טק, טק, טק. עוד לא דיבר בכלל. לבוש כמו חרדי. לא ישב, לא התיישב בכיסא. טק, טק, טק. האישה, שהיא מחזיקה לו, הרי הם צריכים להביא לו את היד למקלדת. בכלל הוא לא מסתכל, הוא ככה עושה כל מיני פרצופים. טק, טק, טק. התחיל להתקיף אותו. תתבייש לך. למה אתה מתבייש להתלבש כמו יהודי? איך שהחבר שלי הזה התיישב, זה היה קבלת פנים שלו, והוא לבוש לגמרי חרדי. אומר לו, תתבייש לך, למה אתה מתבייש להתלבש כמו יהודי? אי אפשר לחיות בשני עולמות, רגל פה, רגל שם. או שאתה עם השם, או שאתה בעולם החילוני, תבחר. אי אפשר חלק פה, חלק שם. ככה אמר אליהו הנביא, הרי אליהו הנביא הטיל עוצר 3 שנים על השמיים, אין גשם, בתקופת אחאב, לא יורדים גשמים 3 שנים, יש לי הרצאה שלמה שעשיתי אותה בלוס אנג'לס, מאוד פופולרית בוובסייט, כדאי לכם לשמוע את זה, זה בעברית. אליהו הנביא ואחאב, 3 שנים לא יורד גשם, התייבשה כל הארץ. אנשים משתגעים, אין מה לאכול, אין מה לשתות, הכבשים מתים, רעב 3 שנים. זה לא כמו היום, אתה מתקשר לארדואן, ארדואן, שלח 10 אוניות מלאות במים. לא יורד גשם כבר שנה. זה עולם אחר היה, אז כן, אין מים, אנשים מתים. מה כתוב בתורה? ועצר את השמיים, ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן את יבולה, ועבדתם מארח חס ושלום, מעל הארץ הטובה. זאת אומרת, לתורה ברור, אין גשם, תקופה, השם עצר את השמיים, שום דבר לא יורד, אין יבול ומתים.
למשל, אם השם היה נותן את התורה היום, הוא לא היה כותב את הפסוק הזה בתורה. או שהיה כותב אותו אחרת. כי היום אין גשם גם 10 שנים, אפשר לקנות מים. יש לך נפט, תמכור את הנפט, תמכור יעלומים, תמכור הייטק, תקנה מים. לא סוף העולם. כל יום יגיעו מחליות ענקיות במיליוני קוב של מים. זה היום לא משחק כל כך תפקיד. נכון, שצריכים גשם, זה קל, זה משקה את השדות, החיים הרבה יותר טובים. אבל נגיד וחס ושלום 10 שנים לא ירד גשם עכשיו. נמות? לא, אף אחד לא ימות. יעלה לנו כמה מיליונים של דולרים בחודש מים. נשרוד. אבל בזמן התורה, ברור שלא היה יורד גשם, נגמר אז מה יביאו לך מים על חמורים? עד שהחמור יגיע הוא כבר יהיה בן 70. החמור, כן? אתם מבינים את הנקודה, כן? בקיצור, הוא אמר לו, החבר שלי הזה, הוא לא אחד שיושב ומקבל על הראש. מיד הוא ענה לו בהתקפה, מה אכפת לך מהמראה החיצוני? האוטיסט אמר לו, כן? לא, החבר שלי ענה לאוטיסט. מה אכפת לך מהמראה החיצוני, העיקר הפנימיות? מה ענה לו האוטיסט? נתן לו תשובה חזקה, לא הבחור. האוטיסט אמר לו, החיצוניות מביאה לידי פנימיות. אתה מתחיל מבחוץ כלפי פנים. קודם כל, אתה גודר על עצמך גדרות. אני לא מתלבש כמו היפי יותר. אני לא מתלבש כמו פרחח. לא לובש בגדים קרועים, כל מיני חורים, משלמים כפול על הג'ינס בשביל שיקראו אותו חתיכת סמרטוט. אני לא עושה מה שהחליט הגי ההוא מצרפת, והמתונף השני מלונדון, זה לא מעניין אותי, והמתונף השלישי מניו יורק. הם לא יקבעו לי איך להתלבש, ומה מוסרי ומה לא. אני אתלבש כמו בן אדם, מה שנחשב מכובד לכל הדעות. מה מכובד? לבוש אלגנטי, אני אתלבש אלגנטי. שחור לבן, אתלבש שחור לבן. מה מנהג המקום? בקיצור, אני אתן לכם דוגמה. כך עכשיו פרחח. מתלבש, בגדים קצרים, חשוף, הכל מבולגן, צבעים, כל מיני. תלביש אותו חליפה, ג'קט, עניבה במשך חודש. בלי קשר לדת. תבוא אחרי חודש, תראה בעבודה שלו איך הוא השתנה מקצה לקצה. תבוא, תשאל את המנהל, מה אתה יכול לדווח לי על איציק בחודש האחרון? אחראי יותר, מנומס יותר, מתנהג אחרת לגמרי. לא למד תורה, לא בא לישיבה, לא למד מסילת ישרים, לא שמע פרקי אבות, עוד הוא לא יודע כלום. איך הוא השתנה כבר? המראה משנה, איך שאתה מתלבש אחרת, זה כבר מחליף לך את כל האווירה. אתה מתבייש. כל עוד לבשת כמרדן, כן, מורד בעולם, ככה קרבולות. אני, למשל, איפה אני רואה את כל היצורים המוזרים? הרי בעיר שאני גר, ברוך השם, כמעט ואין חילוני אחד בכל העיר. אין. אין גויים גם. כל מי ששם עם כיפה וציצית ומתלבשים כמו חרדים. ברחובות אני לא מסתובב, אני לא הולך לחנויות, לא הולך למקומות, לא כלום. אז איפה אני מוצא את כל הטיפוסים האלה? ככה, קרבולות, עגילים פה, איפה? בשדות התעופה. שם זה המכה שלי. איך אומרים, התיקון שלי, רק אני נכנס לשם, בא לי להקיא. איך שאני נכנס לשם, אני רואה את כל היצורים המוזרים שיושבים לך, שוכבים לך על הרצפה, זה ככה, וזה עם המתן שלו, עכשיו הוא נרדם פה באמצע הטרמינל, והמוחמד הזה עכשיו משתחווה לשטיח שלו שם, ופתאום ההיפית הזאת ככה עם שיער סגול, והוא עם שיער כתום, כל מיני טיפוסים. וככה אתה מבין, בין טיסה לטיסה אני מבין כמה העולם מידרדר. אני רואה את היצורים האלה, אני אומר, ריבונו של עולם, בזמן שאנחנו היינו ילדים, היה אחד כזה, אחד למיליון, אחד למיליון. אני מדבר בעולם החילוני. היום, אתה מסתובב ברחובות היום, על כל 10 אנשים, 3-4 הם מוזרים, כאילו נחתו מהחלל החיצון. שלא לדבר על מסוממים ועל כל מיני דברים מוזרים, שאתה משתגע, מה הולך פה? בקיצור, מרדו בכל המוסכמות. ממש, יותר גרוע מסדום ועמורה. ניסויים של גבר עם גבר, ואנשים עם כלבים ובעלי חיים. תסתכלו מה הולך כאן בעולם, זה פלא פלאים. אנשים מתחתנים עם בהמות, עם סמלת קלה. מתחתנים עם כלבים, תסתכלו ביוטיוב. אלפי נשים פה מתחתנות עם כלבים. חתונה עם כלב.
מצוינות. מה שאתה שומע? לא יאומן כי סופר. ומי מחתן אותם? הקומר? ונותנים לקומר 600 דולר על החופה. לא, היא גם רוצה שיבוא ערב. לא רק הקומר, שיהיה ייצוג משני הצדדים, כן? טוב, רבותיי, מה זה קדוש? קדוש מובדל מעולם השקר. זה פירוש המילה קדוש. אתם קדושים תהיו כי אני מובדל. אין אצלי תומה, אין אצלי שקר, החותם שלי זה אמת, כל כולי חסד, כל כולי יושר, הכל אצלי מושלם. ככה אני רוצה שכל אחד מכם תהיו. ככל שתתעלו יותר ותשמעו בקולי ותיבדלו מהגויים ומהעמים ומהחילונים ומכל האידיאולוגיה של השקר שיש בעולם, ככל שתעשו את זה יותר, ככה אני בשמיים נהיה יותר קדוש. מה פירוש? אתן לכם דוגמה. יש לך עכשיו בן שלך, עכשיו אתה רב, הבן שלך רחוק קצת, התפוח קצת נפל קצת הרבה רחוק מהעץ, מסתובב גם כמו פרחח ברחובות, מעשן קצת, עושה כל מיני דברים שאסור לעשות, במיוחד לא לבן של רב, כן? אז הוא עושה בושות גדולות. כל עוד הפרחח הזה מסתובב ברחובות, לא משנה כמה אבא שלו קדוש, כמה אבא שלו עמל בתורה, כמה הולך למקווה, הוא בבית כנסת הראשון בארבע בבוקר כבר בכותל, כל החיים שלו לומד ועמל בתורה ולא נוגע בשום דבר בטעות ושומר על העיניים ולא מוציא מילה לשון הרע והתפילות שלו קוראות את העולמות העליונים. כל עוד מסתובב הבן הפרחח הזה, אף אחד כמעט לא יתפוס מאבא שלו דמות של קדוש. למה? יצא ממנו כזה פרחח, זה בושה גדולה. מתי הקדושה של האבא תעלה שבעתיים? שהבן יחזור בתשובה, יוריד את הקרבולות, יוציא את העגילים המטומטמים האלה שלו ואת המכנסי אור שקנה בשנקין, ויתחיל להתלבש כמו בן אדם, ויתחיל ללמוד תורה, ויגדל טיפה זקן, ופתאום יראו שהוא נהיה בן אדם. כבר תורה פתאום, כבר מתלבש כמו בן אדם, כבר לא הולך למקומות שהיה רגיל ללכת, חתך את האינטרנט, החליף לטלפון כשר, רואים עליו, זה כבר לא אותו בן אדם שהיה לפני חודשיים. מה קורה עכשיו? עכשיו שבאים לאבא שלו, כל עוד היו באים לאבא שלו וראו את הפרחח הזה עומד שם ליד, ישר יצא להם החשק והרקש ממנו בכלל ברכה. אם יצא ממך כזה פרחח, מה אני בכלל מבזבז את הזמן שלי לבקש ממך ברכה? ככה העולם חושב. ברגע שעכשיו באים ורואים שהבן הזה נהיה צדיק, הוא עכשיו כבר מסדר את הספרים, הגמרא פתוחה, כן אבא, מה אפשר לעזור לך אדוני, בושב, הוא כבר לא המרדן שהיה. מה קורה לאבא? הקדושה שלו עולה שבעתיים. שומעים? הרבה פעמים שופטים אותך לפי מי הילדים שלך, אף על פי שזה לא תמיד בידך, אבל הרבה פעמים זה כן אשמתך. אם יצא לך כזה אחד, אתה אשם. לא נתת לו אהבה, לא נתת לו תשומת לב, עינית אותו, זרקת אותו מהבית בגיל צעיר, השארת אותו בחוץ, עשית לו כל מיני סנקציות, הסנית עליו את הדת, עוד ילד, במיוחד בעולם כזה מתונף, הוא רואה כל מיני בשכונה, במיוחד בארץ שחרדים וחילונים גרים הרבה פעמים מעורב, הוא רואה את הילדים החילוניים עושים מה שבא להם, עד 11 בלילה משחקים כדורגל, צועקים, כללים בשכונה, ההורים שלהם נותנים, הילד קטן, דתי, הוא לא מבין שאבא שלו קשוח איתו, אז זה מתוך אהבה, מכיוון שאכפת לו ממנו. הוא מפרש את זה, אבא שלי מתעלל בי. איך אומרים באמריקה? child abuse. לילד אין את היכולת להבין שאבא שלו רוצה בטובתו. אין לו את היכולת. זה אולי אחד לאלף יכול להבין, ילד קטן. בדרך כלל הילד מפרש מטלות, ומפרש מגבלות, וסתירה פה ושם שהוא מקבל, או איזה סנקציות שנקטו נגדו, הוא מפרש את זה שאבא שלו שונא אותו. וממילא שהוא רואה את הילדים החילוניים זרוקים ברחובות מהבוקר עד הלילה, לא אכפת להם, מזיעים ככה במגרשי כדורגל, מקללים, אף אחד לא אומר להם תעלה הביתה, מה אתה עושה ברחוב, עושה מה שבא לו, בגיל 12 יש לו כבר טלפון, רואה כל מיני סרטים מלוכלכים, ולילד הזה אין שום מגבלות, יש לו טלוויזיה בחדר, כל היום רואה כדורגל, כל היום רואה כל מיני דברים וכו'. שומעים?
איך הילד הדתי מפרש את זה, איזה כיף לו, איזה מאושר הוא ואיזה מסכן אני. המציאות זה הפוך. יש לך, יש אבא שאכפת מהעתיד שלך, הוא דואג איפה תהיה, שלא תהיה ברחובות, שלא תיקח סמים. אבל לצערנו הרב, אם לא עושים את זה נכון, באים לעזור ומזיקים. הרבה פעמים בן אדם הצלה, אמבולנס, בא להציל חיים והורג את הבן אדם בטעות. מזיז אותו ומשהו, טעות, אסור היה להזיז אותו, הוא נהיה משותק. דרך אגב, אני אשאל אתכם שאלה, אם באת עכשיו לעזור לבן אדם ואיזקת לו, באת להציל אותו ואיזקת לו, לפי התורה, אם הוא תובע אותך, אתה אשם או לא? לא. מה אתם אומרים? לא. לפי התורה לא, אבל בטח על פי האמריקה כן. לא, גם מעשה שהיה בשדה התעופה, מיש את הרב זילברשטיין מרמת אלחנן, שהוא חתן של הרב אלישיב. הרב זילברשטיין הוא אחד מגדולי הדור היום, כותב הרבה ספרים. הוא מביא באחד הספרים שלו שהמעשה שהיה, הוא היה באחד השדות תעופה, ופתאום היה שם איזה חילוני אחד שהוא היה צלם, היה לו מצלמה ככה עם עדשה ארוכה כזאת, שהיא שווה כנראה הרבה כסף, והיא הייתה עומדת בתוך תיק שהיה פתוח, והוא היה עומד על הכיסא, והיה לו מין כזה רצועה כזאת שתולים על הכתף, והיא הייתה על הרצפה, ופתאום צעקו, יש כאן רופא? צעקו, יש כאן רופא? אז איזה מישהו רץ, כנראה קרה שם נשהו לאיזה מישהו, אז המישהו הזה תוך כדי שהוא רץ, הרגל שלו נתפסה בלולה הזאת, והיא משכה את התיק, והמצלמה נפלה ונשברה על הרצפה. והוא רץ, והרב עצמו ראה את זה, ישב שם וראה. פתאום חוזר בעל התיק, אני רואה לך שנייה לשירותים, חוזר בעל התיק, רואה את המצלמה על הרצפה, שוד ושבר. מסתכל, רואה הרב שם יושב, הוא אומר לי, סלח לי, אתה ראית מי הפיל לי את המצלמה? מי שבר את זה? אומר, לא ראיתי, אבל אני לא יכול להגיד לך מי. מנשין. אז הוא אמר לו, למה, מה? הוא עשה לי נזק, מה? הוא אמר לו, כי לפי התורה, בן אדם שרץ להציל חיים, או לטפל בחולה או משהו, ותוך כדי כך גרם נזק, הוא פטור מן הנזק. ואם אני אגיד לך, אתה תטבע אותו, ובבית משפט חילוני חייבו אותו, כי לא מעניין אותם שהוא רץ להציל חולה, והוא ישלם כסף שלא מגיע לו מהתורה לשלם, ואני לא רוצה להיות הסיבה שיעשו משהו נגד השם. וואו. אז הוא שואל אותו הצלם, אבל אני לא מבין את ההיגיון של התורה. אם הוא עשה לי בכל זאת נזק, אפילו בלי כוונה. סוף כל סוף, אם עשית נזק למישהו, אתה צריך לשלם, גם בלי כוונה. לא מכניסים אותך לבית סוהר, כן? אבל תשלם על הנזק. מה הוא ענה לו? מה התשובה של התורה? אם אתה תגיד לאדם שבא להציל חיים, או בא לקבות שריפה, או בא להתנדב לעזור ליהודי בצרה, שעל ידי שהוא בא לעזור, אם יהיה לו איזה תקלה, והוא ישבור איזה קאט ששווה 100,000 דולר, הוא יפסיד, או שעכשיו הוא בא להוציא את הבן אדם, ותוך כדי שהוא הוציא אותו, הוא נפל לו מהיד ומת, או כל מיני כאלה דברים. אם אתה תגיד לאנשים שהם חייבים בנזקים שהם יגרמו בזמן שהם באים להציל חיים ולהציל רכוש, מי יציל? ימותו עוד 300-400 איש כל שנה סתם. למה לא רצת להציל איציק? מה אני צריך? ראש קטן. החבר שלי הציל, קיבל $1,000,000 כנס. דרך אגב, שאני נחתתי באמריקה שנת 1989, אני איך שהגעתי לפה, זה בכלל סיפור מוזר, סיפרתי את זה בסיפור האישי שלי, אבל לאבא שלי היה חבר טוב בארץ, שהיה לו אח שגר פה באמריקה, והאח הזה היה בא כל שנה לארץ, ואני התחברתי עם האח, ואז אבא שלי דיבר עם החבר שלו שידבר עם אחיו, אם הוא יכול לארח אותי לאיזו תקופה פה באמריקה, עד שאני אמצא פה עבודה. ככה זה היה. אז היה מצב קשה אחרי הצבא, שנת 89, אי אפשר היה למצוא עבודות. המצב הכלכלי היה אנוש. ממש לא היה עתיד. לבזבז 7-8 שנים באוניברסיטה, ממש לא היה לי חשק. אז הוא אמר לי, אני אדבר עם דני, שידבר עם אייזיק, שיקח אותך לאמריקה, היה לו גם כמה חנויות, אולי הוא ישים אותך לעבוד באחד החנויות, העיקר עבודה, כי פה מה יש לעשות? ככה זה התחיל. איך שנחתתי פה, הוא הסכים, הבחור הזה, הבן אדם הזה הסכים, לא היה לו ילדים, גם ככה היה לו משעמם, נפלתי לו, איך אומרים? כמוצא שלל רב. ואז, איך שהוא אסף אותי בשדה תעופה, רבותיי, 26 שנה עבר מאז. המשפט שהוא אמר לי, הראשון, איך שנכנסתי למכונית שלו,
עד היום יושב לי בתוך הראש, ליום אחד לא שכחתי אותו. איך שנכנס לאוטו, נסענו כמה מטרים, היה שם איזה תאונה בצד, אומר לי, תשמע טוב, כלל מספר אחד במדינה הזאת, אם אתה רואה בן אדם שוכב, עומד למות על הכביש, לעולם אל תעצור לעזור לו. עכשיו תארו לכם, אני בא מארץ היהודים, שם כולם רצים לעזור, דתיים, חילונים, מישהו בצרה, כולם רצים. זה היהודים רחמנים, בישנים וגומלי חסדים, כן? אז איך שאני נוחת? אלם, אלם תרבותי. מה הוא אומר לי? פה אתה רואה בן אדם ברחוב שוכב, צועק, הצילו, עומד למות, תיזהר לא לצאת מהאוטו ולא לעזור לו. אז אמרתי לו, למה? איך אפשר להגיד כזה דבר? מה הוא עונה לי? הוא אומר לי, אם אתה תלך ותציל אותו, איך שהיא תגמור, הוא יתבע אותך על מיליונים ותפסיד את כל מה שיש לך פה. זה החוק פה במדינה הזאת. למה הזזת אותי? בגללך נהייתי משותק, לך עכשיו תוכיח שהוא כבר היה משותק לפני, הוא תובע אותך, אם יהיה לך בית, אם יהיה לך משהו שלך, הלך עליך, הפסדת את הכל. עכשיו אני עוד לא מעכל, אני אומר לו, מה, אחד שאתה בא להציל את החיים שלו, הוא ילך ויתבע אותך? אומר לי, כל הזמן זה קורה פה. דרך אגב, מישהו שמע אותי פעם אומר את הסיפור הזה, והוא אמר לי ששינו פה את החוק. זה באמת היה החוק אז, והם הגיעו למסקנה כמו שהתורה אומרת, אני בא להציל אותך ואתה תובע אותי? תמות. אם זה מה שאתה, מה אני צריך לסכן את עצמי? אז החליפו פה את החוק. איך אומרים? גם בסדום ועמורה מבינים שלפעמים החוק הוא קצת מוגזם. טוב, לפני שנסיים, רק אני רוצה לסיים עם הדבר הזה. היהדות אינה דוגלת בעינוי. יום אחד בשנה מספיק להתענות. יום כיפור. דבר שני, היהדות אינה דוגלת בלקדש את המתים. אנחנו לא דת שהיא בנויה על פולחן למתים. למשל ברודו, תופסים איזה בן אדם בחייו, מתחילים לקדש אותו, לעשות אותו אלוה, אחרי זה שהוא מת, כבר מתחילים לעשות מקדשים על שמו. קוראים לו כל מיני האל הזה והאל הזה והאל הזה. אצלנו ביהדות, בן אדם שעובד, עובד, את האדם הכי צדיק שהיה, כגון משה רבנו, רבי עקיבא וכו', עובד אותו, מתפלל אליו, מחזיק ממנו כאילו הוא אלוה, כאילו יש לו כוחות אלוקיים והוא יכול לגזור דברים עליי לטובה או לרעה, והולך ומתפלל אליו. אדם כזה הוא עובד עבודה זרה, שהעונש על זה לא עלינו זה מוות וקרת ואין לו חלק לעולם הבא. בדיוק כמו מחלל שבת. לכן כל אותם ישראלים, בין בהם חילונים, בין בהם דתיים, צריכים קודם כל להיזהר מאוד אלה שהולכים לבתי קברות, לקברות צדיקים. קודם כל מאוד לא מומלץ בכלל ללכת. הגאון מווילנה דיבר בחריפות נגד זה, ועוד גדולי עולם, לא לדרוך בכלל בבית קברות. למה להיכנס למקום שמלא בתומעה נוראית? המקום מלא בתומעה. למשל, אם כהן בטעות נכנס לבית קברות, בטעות, הוא לא ידע, עכשיו יש בית קברות, הוא לא ראה את החומה, הוא נכנס, פתאום הוא קולט קבר. אתה יודע, הוא עומד כבר ליד הקבר, זה בית קברות יהודי. אם הוא היה משרת בבית המקדש, הוא לא יכול להיכנס יותר. מתי עכשיו הוא יוכל להוציא את התומעת מת? רק על ידי אפר פרה אדומה. זה לא פשוט. היום למשל אין אפר פרה אדומה. זאת אומרת, מי שמתאמה מהמתים, גם שכולנו כבר תמאי מתים, כי כולנו עברנו מעל איזה קבר בכביש, או בבית חולים מת מישהו, או במטוס שטסת אל על, בדרך כלל מטיסים גופות למטה, אז זה מטמא את כל הזה. בקיצור, יש הרבה דרכים להתאמה היום, אפילו שאתה כבר ודאי תאמה מת, אתה יודע, עמדת ליד סבא שלך שנפטר, החזיק לך את היד, זהו, נתמאת. עכשיו מחר יש לך עוד אפשרות להתאמה, אסור. זאת אומרת, רואים שיש תאומה על תאומה, זה מוסיף עוד תאומה, אסור, אבל אני כבר תאמה. אסור עדיין להיכנס. גם על הזכרות וכאלה. הזכרות זה משהו אחר, זה לא עושים ליד. אם הולכים לקבר עצמו, אז עושים הזכרות. עוד פעם אני אומר לכם, רבותיי, לפי הרבה מגדולי עולם לאורך ההיסטוריה, בכלל לא כדאי להיכנס לבתי קברות. בכלל. ואם זה נשים, על אחת כמה וכמה. אף על פי, רגע, אף על פי שבקברות צדיקים בכל זאת יש הבדל, כי אתה רואה שהרבה הולכים לקברות צדיקים, בנו מזה תרבות שלמה,
גם נגד זה הגאון מווילנה היה, וגם גדולי ישראל היו הרבה מתוכם נגד זה. אבל על אלה שמתירים ללכת לקברות צדיקים צריכים מאוד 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 להיזהר ולהדריך את הציבור לא להתפלל לצדיק שקבור שם. למשל, ראיתי כבר במו עיניי, במו עיניי ראיתי אנשים שאומרים תציל אותי. אני אפילו קרא לי פעם איזו אישה אחת באה לשיעור, תציל אותי, תציל אותי. מה תציל אותך? תגיד, תברך, תציל אותי, תעשה שזה ילך. מי אני? אני הקדוש ברוך הוא, תעשה שזה ילך. אם היא באה ומדברת איתי ככה בהרצאה, תאר לך מה היא עושה כשהיא הולכת לקבר של איזה צדיק, לבבא סאלי או למישהו, כן? מי יודע מה היא מבקשת ממנו? והיא לא מרגישה שהיא נכשלת בעבודה זרה. בודו, אני אגיד לך משהו. לקחו אותי לרב מלובביץ', ואני כהן, יש מגדרות. שמו אותך בתוך שק? לא, לא, לא. לקחתי את עצמי. כן. אמרתי, בטח הוא קורא לי. ראיתי את האוטובוס בחוץ, האוהל, אמרתי, ניסע איתם. אמרו שיש כזה גדר, שאלתי בכניסה, מותר לכהן? אני כהן. אמרו שיש כזה גדר מפריד. האם זה קובע ש... כן, לא, לא, אם הם עשו שביל לכהנים וזה, אז הם יודעים איפה אפשר כן להיכנס, איפה לא. בכל אופן, אני אומר כזה דבר. הקדוש ברוך הוא כבודו מלא עולם. מה אנחנו אומרים? כבודו מלא עולם, נכון? הוא מלא בכל מקום. אז שמה יהיה יותר הקדוש ברוך הוא? לא. עכשיו, אם אתה רוצה להתפלל שהזכות של הצדיק הזו, הזה שקבור שם, היא תעמוד בעדך, נגיד ביום הדין או משהו, אתה יכול גם להתפלל את זה בבית הכנסת. שהזכות של צדיק כך וכך, תעמוד לי ותעזור לי ותרחם עליי בזכות הצדיק. אתה מתעקש ללכת לקברות צדיקים, בסדר. גם כשאתה הולך לקברות צדיקים, להיזהר לא להתפלל לצדיק עצמו. אצלנו מכבדים מאוד את הנפטרים, מבינים שבלעדיהם לא היה לנו את התורה שיש לנו היום, הם מסרו נפש כדי להעביר אותה מדור לדור. בלי הספרים שלהם אין לנו חיים, כולנו מבינים את זה. כל פעם שמדברים על אחד הצדיקים, דרך אגב יש גזרה גם שאסור לדבר על המת דברים שליליים. גם אם יש משהו שלילי להגיד עליו צריך להיזהר, זה גזרת קדמונים שאסור לדבר על זה. נפטר, עזוב אותו בשקט. אז ממילא ודאי שאסור לגדף את הנפטר. וגם חוץ מזה גם, העניין הוא שעכשיו ברגע שאנחנו באים עכשיו למקום הזה, ואנחנו מתפללים שהצדיק הזה יעזור לי, אתה תעשה לי, תבקש, תעשה בשבילי, תגזור עליי, תברך אותי, כל מיני דברים כאלה. זאת אומרת, אתה נותן לנפטר כוחות אלוקיים, אף על פי שהוא עבר מן העולם. אין לו כוח אפילו לעזור לעצמו, כבר בעולם הבא נשמה שלו. הגופה שלו מוטלת שם, בן בי נשארה שלמה, בן בי נאכלה כבר. זאת אומרת, אתה עושה פה דברים שהם נגד רצון השם, אתה צריך להיזהר מזה מאוד. לכבד את הנפטרים, מצווה. לא לדבר נגדם שלילי, מצווה. להעריך ולהכיר להם טובה, מצווה. לעבוד אותם, להגיד שהם גוזרים גזרות, שאי אפשר להתחבר לקדוש ברוך הוא בלעדיהם, עבודה זרה 100%. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אם אתם תראו אדם חרדי עם זקן גדול ופאות וכובע סומבררו, ככה רציני מאוד, $300, שילם עליו תווים ותקילים, והוא מתפלל 6 שעות ביום, הפאות שלו מתנטפות ברוח, והוא אפילו לומד כמה שעות גמרא, ושומר שבת, ושר להשם, שומר על העיניים, צנוע, הכל! בקיצור, אין כמעט דבר שהוא לא עושה. בן אדם, איך אומרים, משכמו ומעלה, עירת שמיים, אהבת השם. אבל מה? פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, הוא בא לאיזה פסל, של ההודי, מעבר לכביש, המהרג'י, הוא מוציא את הפסל המתונף שלו, שם אותו על השולחן, ואותו חרדי צדיק, ככה מתכופה ומנשק את הרגליים של הפסל המטופש, וככה, עושה ככה, וקורא כמה פרקים, ומבקש מהפסל איזה משהו, תחבר אותי לבורא עולם, תעשה בשבילי וכו', והלך. האדם הזה בעיניכם צדיק או רשע? מה אתם אומרים? רשע. מה עם כל הטוב שהוא עושה? מה זה משנה, עבודה זרה. אבל הוא עושה המון טוב. שכר מצווה זה מצווה? נכון, צודק. שכר מצווה מצווה ושכר... אבל עכשיו, רגע, אבל עכשיו, הוא אפשר לקרוא לו צדיק לאדם כזה או לא?
נכון, שעל המצוות שבן אדם עושה אפילו גוי, מגיע לו שכר, השם לא מקפח שכר בריאה. האדם הזה לקרוא לו צדיק אפשר או לא? לא. אוקיי. יש לנו היום בעולם אנשים כאלה שאולי הם לא מתכוונים, אולי הם לא מבינים מה הם עושים, אבל הם סותרים את 13 העיקרים של הרמב״ם ביהדות. אסור להתחבר לקדוש ברוך הוא דרך שום אדם בשר ודם, בין בו חי, בין בו נפטר. אפילו משה רבנו, שדיבר עם השכינה, שהשם מעיד עליו שהוא הגדול מכולם. מי שאומר אני מתחבר להשם דגד איזה צדיק, דרך צדיק וכו', גם הרב מוצפי שאלו אותו שאלה כזאת, חד משמעית הוא ענה, שזה עבודה זרה לכל דבר. לכן צריכים להיזהר מאוד, אתה יכול להיות צדיק גדול, פעולה אחת שהיא ביסודה טעות חמורה, מביאה אותך למצב שאתה נחשב בשמיים עובד עבודה זרה. ואצל הקדוש ברוך הוא זה לא רגשות, רבותיי. אצלנו הכל פועל לפי הרגש. מה אתה תגיד לי שהצדיק הזה עובד עבודה זרה? אני ארצח אותך. מי אתה בכלל? ומקללים אותך וכל האינטרנט חוגגים. הם לא מסוגלים לעצור רגע, לנתק רגע את המוח מהלב. שים רגע הפסקה, עזוב רגע את הלב. תחשוב במוח עכשיו. בן אדם שאומר אני מתחבר להשם דרך צדיק פלוני. אתה לא רואה משהו פסול בזה? אחרים לא יכולים להתחבר להשם, רק מי שמתחבר דרך האדם הזה. סכנת נפשות, בלי להרגיש, סכנת נפשות. הם אומרים שכתוב שצריך לחבר דרך הרב. אין כזה דבר, הכתבים האלה זה הכל שורשם בטעות אחת גדולה. אין כזה דבר, זה מעולם לא מצאנו ביהדות שאחד מגדולי עולם ביקש שיתחברו להשם דרכו. אין כזה דבר. משה רבנו אמר לאנשים להתחבר להשם דרכו, משה היה נציג של השם וכו'. למה השם הכביא את מקום פטירתו של משה? לא יודעים איפה הוא נפטר ואיפה הוא קבור. למה? שלא יעבוד אותו. תאר לך כל העולם היה עובד אותו. אתה יודע, מיליון איש ביום היו באים לקבר שלו, גם מוסלמים, גם נוצרים, משתחווים שם, עושים שם כל מיני במות, קטורת, פרחים, מביאים לשם מתנות, אתה יודע מה, הוא היה הולך שם. זה היה הורס את כל העולם, עוד לפני שהתחילה האמת של השם בעולם, היא הייתה כבר נהרסת. כבר, הרי הרמב״ם כותב בהלכות עבודה זרה, שבהתחלה העובדי כוכבים ומזלות לא האמינו שהשמש והירח הם אלוה. הם רק אמרו, כיוון שבורא עולם נתן להם כוח, שזה אסטרולוגיה, והם כביכול משפיעים על העולם, תלוי איפה זה במפה וכו' וכו', הכוכבים וכדור הארץ. כיוון שהשם נתן להם כוח והם משפיעים על הבריאה, מצווה לכבד אותם. אז ממילא נתנו להם כבוד להבדיל אלף אלפי הבדלות, כמו שאנחנו מכבדים תלמידי חכמים גדולים ורבנים. ככה זה התחיל, הרמב״ם כותב. אבל אחרי כמה דורות, שבן אדם רואה שהוא משתחווה לשמש ולירח, אבא שלו וסבא שלו, כבר השתבשה אצלו ההכרה שהסבא שלי עשה את זה לא בגלל שהוא חשב שהשמש זה בורא עולם, אלא הוא רצה לכבד את השם ואת המשרתים של השם. כמו שעכשיו יבוא דוגמה נשיא ארצות הברית לארץ עם השמש האישי שלו, מיד כולם בארץ ייתנו כבוד גדול לשמש, לא רק לנשיא, ייתנו לשמש, נכון? למה הנשיא מתלחש איתו, מחליפים ניירות, קח את המחשב שלי רגע, תביא את הזה, זה בן אדם הכי קרוב לנשיא, יכבדו אותו, לא בגלל שהוא חשוב, מחר הנשיא מפטר אותו, הוא יעבוד בפחי זבל. עכשיו הוא משרת את הנשיא, מצווה לתת לו כבוד, לא בשבילו, בשביל הנשיא, ככה זה התחיל. תאר לך עכשיו שהנשיא רואה, שאחרי 3-4 שנים שהשמש הזה משרת אותו, באים אנשים ומשתחווים לשמש ומתעלמים מהנשיא. שכחו ממנו. עכשיו עובדים את השמש. שוטים שכמותכם, מי הוא בכלל? אני עכשיו מעיף אותו לעזאזל. מי הוא בכלל? מה אתם באים אליו? כבר השתבשה אצלם ארז. הרמב״ם אומר, אחרי כמה דורות, הבנים והנכדים שלהם כבר התחילו לעבוד את השמש ואת הירח, וזה מה שנקרא עובד כוכבים ומזלות. רבותיי, תשמעו טוב. הרמב״ן כותב, מה זה פרישות? פרישות ממותרות. האם מצווה ביהדות להתלבש עם גנים קרועים ובלויים? התשובה חד משמעית לא. מי שיעשה ככה יקבל עונש. האם מצווה ביהדות להתנזר ממאכלים טעימים? מי שיעשה כזה דבר יקבל עונש. הגמרא אומרת, עתיד אדם לתת דין וחשבון על מה שראתה עינו ולא אכל.
בהנחה וזה קשר כמובן. ראית משהו שבראתי בעולם ולא רצ... לא טעמת לתת לי לברך אותי על זה? לא יודע, זה פרי וכו'. ממילא רואים שאין לקדוש ברוך הוא שום עניין. מה השם לא רוצה? שנהפך לעבדים של עולם החומר. הכל אצלו מתירנו, הכל אצלו עולם החומר, הכל חומרני, הרוחניות מתה, בגלל שהוא משעובד לעולם החומר. הכל אצלו טעים, לא טעים, חם, קר, איך זה, מה זה, איזה מכונית, יש מזגן, אין מזגן, ריפוץ כזה, בית כזה, שים ככה, תמונות כאלה, אומנות, 10 פעמים מחליפים. כאלה אנשים, הקדוש ברוך הוא לא סובל. אני נתתי לך רשות לאכול טוב, לאכול בריא, בשבת להתענק, בחגים, להתלבש כמו בן אדם, אתה לא צריך חליפה של 10,000 דולר. חליפה של 200 דולר מכובד מספיק, נעליים של 100 דולר מכובד, לא צריך מכונית 300,000 דולר, מכונית 20,000-30,000 דולר, תשלם בכמה תשלומים, נוסעת כמה שנים, יש לך שלוות הנפש, לא תיתקע בכביש, אתה יכול להכניס כמה אנשים איתך חסד, מצוין, מה אתה הולך לקנות אוטו הכי יקר שיש בעולם? 30, לא אחד, 30. למה? מטורף, תאוות החומר כמו נרקומן. רבותיי, קדושים זה לא, עוד פעם, זה לא זקן והצגות וגלביה ו... זה לא זה. 20 פעם ביום מקווה, זה לא נקרא קדושה. ההגדרה של קדושה, ובזה נסיים. קדושה היא בדלות מהאידיאולוגיה של הגויים. היא בדלות מהאינטרנט התמה, היא בדלות ממוזיקה של גויים, מתרבות הספורט, מכל התחרויות המטופשות האלה שאנשים בוכים וצורכים בשביל איזה חתיכת סמרטוט שמישהו בעט לתוך רשת, והולכים ונוסעים ימים ולילות ומבטלים תורה בשביל איזה טיפש אחד שיודע לברות בכדור והפך לאלוה שלהם וכבר כותבים עליו בעיתונים אלוהים, וכל מיני מפגרים כאלה שיש בעולם, וההמון השוטה בתת נוהר אחריהם וקוראים עוד לעצמם דתיים. היבדלות זה היבדלות מהעריות, שמירת העיניים, לא רואה דברים שאסור לראות, יש לך טלפון, טלפון כשר, אינטרנט, מחסומים, טלפון כשר. הרבה פעמים אתה נכנס בתמימות לאתר שאמור להיות נקי, מיד מקשר אותך לאתר מלוכלך, פתאום קופץ לך שם איזה וירוס, איזה פרסומת, אי אפשר דקה להיות באינטרנט לא כשר היום, נורא והיום מה שקורה היום. אתרים של חדשות, כולם רוצחים בדם קר. אין שעה שלא רוצחים שם איזה יהודי לפחות. כל האתרים שקוראים לעצמם חרדים, בלי יוצא מן הכלל. דבר נוסף, צריך שמירת העיניים ברחובות, במיוחד בקיץ שזה נורא והיום, רחובות נהפכו לחוף ים. פעם בחוף הים, לפני 100 שנה, הגויות התלבשו כמו הרבניות בתקופת משה רבנו. אתם לא מאמינים? אני שמתי תמונה בדף פייסבוק שלי. גויות בחוף הים בשנת 1900, ככה סמלות כאלה עד לכאן סגור ומטריה מסתובבות, מקוסות כובע, מקוסות מכף רגל עד ראש. אם היית אומר מי אלה, היית אומר רבניות גדולות, תראה איזה צניעות, גויות. היום אתה הולך ברחוב בארץ הקודש, מה הולך שם? אי אפשר לפתוח את העיניים, אי אפשר ללכת ברחוב. הרב שח אמר לרב אדרת לפני 20 ומשהו שנה, הוא היה בשנות 90 לחייו, אל תבוא לבני ברק, תשאר במונסי. למה, כבוד הרב, ארץ הקודש? אני לא יכול לצאת לרחוב רבי עקיבא. היה בן 90 ומשהו. בן אדם בן 90 יכול בכלל לפתוח את העיניים, לראות מה הולך ברחוב? בן אדם בן 90 ומשהו, כבר מקופף, מכה, לא שומע טוב, בדרך כלל, בקושי רואה. הוא אומר לו, אל תבוא. תשאר שם, לפחות שם אין את הפריצות שיש בבני ברק, ברחוב המרכזי בבני ברק. אז, היום השם ירחם, אז זה נהיה מאז. זה 25 שנה אחרי היום, בכלל התדרדרות טוטלית מה שהולך. מה חשבת? למה? פירות ארוכות, בגדים צמודים, חצאיות מעל הברך, שרבולים מעל המרפק, הכל חשוף, פתוח, שקוף, צמוד לגוף. פירות ככה, רבותיי, גם אלה שמתירים פירות, לא מתירים פירות את הפרוצות שיש היום, שככה הולכים משקיעים בזה אלפי דולרים ושמים לזה כל מיני זנבות של סוס. אף אחד לא יתיר את זה, אין אף פוסק, לא ספרדי ולא אשכנזי, שיתיר פירות לא צנועות. אלה שמתירים פירות,
אי אפשר לערער עליהם. מי שמערער עליהם זה גדולי ישראל, הוא מתחייב בנפשו. וגם אם תבוא ותגיד, הרב פלוני או הרב אלמוני דיברו חזק מאוד באופן כללי נגד פירות ואמרו דברים חריפים, באותה מידה יש גדולי ישראל שהתירו פירות וצריכים להיזהר. אנחנו לא יכולים לשים את עצמנו בין הררי עולם. ההר הזה נגד ההר הזה, ואנחנו פרושים קטנים ומביעים דעות. הרב שאני הולך לשיטתו אוסר פירות, לכן אשתי אסור לפאה. ואתה, בן דוד היקר שלי, הולך לפי הרב הזה, הוא הרב שלך בכל, והוא פוסק שזה מותר, אין בעיה. אבל אלה שפסקו שמותר, בחלומות הכי שחורים שלהם לא דמיינו שיעשו כאלה פאות שמגרות את היצר הרע וגורמות לחוסר צניעות פי אלף יותר ממה שהיה לפני הפאה. עכשיו תשמעו טוב, מה פירוש המילה צניעות? בת ישראל שיוצאת לרחוב צריכה לעשות כל שביכולתה לא להתבלט לעיני הגברים ברחוב. מותר לה להתבלט לעיני בעלה בחדרי חדרים, מצווה. כמה שיותר יותר טוב, היא ובעלה, שלום בית, הרמוניה, יחסים אינטימיים, הכל מצווה. איך שהיא יוצאת לרחוב או לחצר הבית, אסור לה לצאת בגילוי ראש, אסור לה לצאת בכל מיני דברים שאסור, היא כבר ברשות הרבים, אנשים מסתכלים עליה מהרשות הרבים, מהמרפסות, צריכה להיזהר, יכולה להפסיד את הכתובה שלה על זה, זה לא צחוק. אבל הדבר, אני אומר לכם, גם אם אישה תבוא עם פאה קצרה מאוד וצנועה בצבע סגול, סגול, זה צנוע או לא, מה אתם אומרים? לא. אבל זה קצר וחלק ולא פרוץ. בולט. מיד זה מושך את העיניים של 10,000 איש כל דקה, מה? כל בנאדם שהולך מיד מסתכל, שיער סגול. אז ממילא התחיל להסתכל על השיער, מסתכל על שאר הדברים. זה איסור מדאורייתא כזה דבר. מה עם המייקאפ? גם מייקאפ צריך מאוד קצת וסולידי. וגם אלה שרווקות, אם הן רוצות למצוא חן בעיני השידוך, שיבחר בהם, שיתחתן איתם, מותר להם לשים קצת מייקאפ ולהסתדר יפה וכו', רק לפגישה, שיראה מיד, שיראה שאת כן יפה. וזהו, ולא עכשיו להתחיל לעשות תצוגות אופנה לכל אחד באינטרנט שרוצה לצאת איתה לדייט. זה לא עובד ככה, רבותיי, צריכים להיזהר. צריכים לשמור על גדרי הצניעות. גם יש הרבה אנשים שהולכים לפגישות ופתאום נהיים חילונים. מתחיל לדבר על משכבי בלילות, ביקשתי את שאהבה נפשי, אולי נלך לנמל. פתאום חזר להיות ג'ון טרבולטה. מה קרה, חביבי, אתה כבר 7 שנים בישיבה. אין אפוטרופוס להריות, זה ברור. זה גם יכול לקרוא לרבנים גדולים, כן? אבל אם אדם לא גודר גדרות, זה בדיוק הפרשה, רבותיי, קדושים תהיו. תיבדלו מכל הזבל של העולם. כמה שתיבדלו מזה יותר, כמה שפחות תיכנסו, אל תלך למסיבות מעורבות, אל תלך לחתונות מעורבות, אל תיכנס למסעדות שיושבים שם אנשים פרוצים, אל תלך לאצטדיונים שיש שם כל מיני מופעים שהם לא קשרים. תיזהר למי אתה מקשיב, תיזהר איפה אתה לומד, תיזהר איפה אתה מתפלל, תתרחק מרפורמים, תתרחק מקונסרבטיבים, אלה אנשים שרוצחים את השם ואת תורתו כל רגע ורגע בעולם. עושים מהתורה חס ושלום נייר טואלט, עושים מן הצחוק, עושים צחוק מהקדוש ברוך הוא. אין יותר רשעים מהם בהיסטוריה. לא היה מעולם יותר רשעים מהרפורמים האלה. כל מה שהם עושים זה רק בשביל להכעיס, אכפת להם מדעת, נשות הכותל. רוקדות שמה עם הכיפה ונעלי עקב והחצאית המתונפת שלה ותפילין. אכפת לה פתאום מדעת? למה לא אכפת לה מההלכות שכתובות בתורה? אם היא כזו דתייה, הרי כתוב בתורה לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, למה היא נוסעת במכונית? אם היא כזאת פנאטית שהיא לא מוכנה לוותר על מצוות תפילין ולא מוכנה לוותר על תפילה בכותל, אולי כדאי שתשמור שבת, שכתוב שכל מי שמדליק אש בשבת מות יומת ונחרטה הנפש האם ישראל. מה זה הצביעות השקרית הזאת? כל מה שהם עושים זה רק כדי להכעיס את עבדי השם, אלה שמוסרים נפש על התורה. זה לא מעניין אותם תורה בכלל. עובדה הם מתחתנים עם גויים, עובדה הם עושים מה שבא להם, אוכלים את כל הנבלות והטרפות שבעולם, מתלבשים בחוסר צניעות, כולם יש להם טלוויזיות בבית, אף אחד מהם בחיים שלו לא למד סוגיה אחת בגמרא כמו בני אדם, והם באים למחות, רוצים, הדת היא לא שלכם, אוקיי, הדת היא שלכם, תתחילו עם שמירת שבת, בואו נראה.
מלכות המגילה, תחמו אותה, פתחו אותה, את כל המגילה. כל זה להכעיס. רבותיי, תראו, אני אגיד לכם דבר אחד, ובזה נסיים, הנה. מעיקר הדין, אם אישה רוצה להניח תפילין בצנעה, מצוות שאישה לא מצווה בהם, למשל לנענע לולב, זה מצוות עשה שהזמן גרמה, אישה לא מחויבת. לשבת בסוכה, מצווה שהיא תלויה בזמן, אישה לא מחויבת. יש הרבה מצוות שהן רק הגבר, אבל נשים כל הזמן עושות את זה. ויש אצל האשכנזים גם, שנשים גם מברכות על זה, למשל על ארבעת המינים. היא לוקחת מבעלה, היא נכנסת לסוכה ומברכת. ספרדים אסור להם לברך כי זה, כי הגבר פטור מזה. האישה פטורה מזה, רק הגבר מחויב. אז יש הבדלי מנהגים של כל מיני עדות ועדות. אם אישה עכשיו רוצה להיכנס בחדרי חדרים להניח תפילין, אפשר לעצור אותה? לא. עוד יחשב לה על זה שכר. אבל אסור לה בפרסיה, במיוחד בדור כזה שיש את הרפורמים... מה זה פרסיה? בפומבי, בפאבליק. במיוחד שיש את הרפורמים הפרוצים שעושים את זה על מנת להכיס ולבזות את גדולי ישראל ואת התורה. לכן פעם מיכל בת שאול היה לה תפילין. יש הרבה שאומרים ברוריה, אשתו של רבי מאיר, גם היה לה תפילין, אבל אין לזה מקור. זה סתם, זה טעות שהשתרשה. אבל מיכל בת שאול הניחה תפילין, הבת של רשי הניחה תפילין, היו נשים גדולות שהניחו תפילין, רק מה? אי אפשר להניח לאישה תפילין בפרסיה, כי מיד זה התרסה נגד העולם החרדי, כי הרפורמים עושים את זה בכוונה על מנת להכיס. רוצה להניח תפילין, א', את צריכה גוף נקי, שאין לה מחזור, הגוף שלה נקי וכו'. דבר שני, שהיא טבלה אחרי הנידה, שהיא התנקתה מהדמים, אז עכשיו היא תאורה, היא לא נידה. היא רוצה עכשיו להניח בשקט תפילין, לפחות פעם בחיים, לקיים מצוות תפילין, אין מי שימחה בעדה, מותר, ומי שאומר שאסור הוא עם הארץ. מה? רק מה? שוב, בבומבי, בפרסיה, אסור. למה? זה מבזה וזה חילול השם. באת לעשות מצווה שכביכול מותר לך, אבל כיוון שאנשים בעולם עושים את זה על מנת להכעיס ולבזות את הדת, ברגע שאת עושה את זה, זה נהיה חילול השם. חילול השם זה לא בהכרח אמת או לא, זה מה אנשים מבינים. אם אתה מסיע מסעית של חזירים, חברה של רוסים, אוכלים חזיר, אומרים לך, תהיה נהג שלנו, אתה לא נוגע בחזיר, אתה רק נהג עם הזקן והכיפה שלך, אתה רק מסיע את המסעית ויש תמונה של חזיר על המסעית. זה כתוב ברוסית. אתה לא נוגע בחזיר, אנחנו יודעים שאתה דתי, אנחנו מכבדים אותך, תקבל 5,000 שקלים, רק תיסע ותביא את הסבלים, יורידו את החזירים לחנויות. או תסיע עיתונים חילונים, אחד העיתונים החילונים, גם נהג מסעית. כתוב על זה את השם של העיתון, ההוצאה להוצאה לאור של החילונים. איזה מהם עבירה יותר גדולה מהתורה? להביא לבן אדם חזיר או להביא לו עיתון חילוני? עיתון חילוני פי אלף יותר גרוע. כל הזמן לשון הרע, תמונות לא צנועות, זלזול ברבנים, זלזול בתורה, זלזול בהשם, שקרים, עלילות, הוצאת שם רע. משולים תנאה? שמעו טוב, הורסים לאנשים את החיים. ברגע שאתה מביא את הרעל הזה לנשמות של בני ישראל, העבירה שלך הרבה יותר גרועה מזה שהבאת להם חזיר ואכלו עכשיו כזית חזיר. כזית חזיר, עבירה אחת. קריאת עיתון חילוני, 1,000, 5,000, 10,000 עבירות בשעה. ואף על פי כן, איזה מהם יותר חמור? להסיע חזיר יותר חמור. למה? מבחינת חילול השם. כי החילונים אין להם קצה של הבנה. שלהסיע עיתון חילוני זה עבירה, הם לא רואים בזה בכלל עבירה. נכון. שום עבירה, אף אחד לא ירחל עליך בתור דתי שאתה מסיע עיתונים, אף אחד לא יגיד מילה עליך. אבל אם יראו אותך עם כיפה מסיע חזיר, ים זויף, כל הדתיים האלה רמאים, בשביל כסף ימכרו את הקדוש ברוך הוא בשנייה, לא מתבייש, מסיע חזירים. זה שהוא מסיע עיתונים או אני יודע עניינים של אינטרנט וזה, אף אחד לא יגיד מילה. למה? הם לא רואים בזה עבירה בכלל. נכון. אבל כל חילוני מבין שחזיר זה עבירה, הבנתם? מובן רבותיי. לכן חילול השם זה לא בהכרח מה אמת או שקר מהתורה, זה מה מבינים הציבור הבור ועם הארץ. הבנתם? לכן אם אישה תניח תפילין עכשיו בכותל, צדקת, צדקת גמורה. כל היום תהילים, מצוות, תפילין, מתפללת על עם ישראל.
רוצה להניח פעם ביום תפילין, מה יגידו? רפורמית, מלוכלכת, סטלקי מפה, יחילו לשם, אף לא עברה שום עבירה, מובן? לכן אסור, זה מרית עין, אסור לעשות את זה בפרסיה. גם בחדרי חדרים, בתנאי שאף אחד לא רואה. כי מספיק שאחד יראה אותה פעם אחת ויספר לרובן ולשימון, פתאום תראו אותה בעיתון. הרבנית הרפורמית החדשה, הקימה תנועה. מובן רבותיי? נראה אתכם בעזרת השם יום שני, ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. למען